אני רוצה שאנחנו נחזור לנקודה שבה עצרנו בשיעור שעבר, אנחנו התחלנו לדבר על קריאות של פונקציות, נכון? ובהמשך בתוכנית לדבר על אינטראקס ואקספשנס. אז בעצם מה שאנחנו דיברנו בשיעור שעבר, שעל מנת שאנחנו נוכל לעשות קריאות מקוננות, בעצם כמה רמות של קריאות של פונקציות, אנחנו צריכים מקום בשביל לעשות אליו מה שנקרא register spinning. כלומר, אנחנו צריכים לשמור את הסטייט של הפונקציה שבעצם, את הסטייט של הפונקציה שממנה אנחנו עושים קריאה, ולפתוח סטייט חדש של פונקציה שאליה אנחנו עושים קריאה, ובעצם בשביל זה אנחנו משתמשים במחסנית. אז כאמור, יש לנו במיפס, למעשה, מיפס הוא מאוד ספרטני, כן, אז לכן אין לנו הוראות מיוחדות בשביל פוש ופופ, אנחנו פשוט משתמשים ברגיסטר אחד מה-General Purpose Registers, שאנחנו קוראים לו SP, רגיסטר מספר 29, ואנחנו עושים פוש ופופ, פשוט על ידי פעולה אריתמטית, אינקרמנט ודקרמנט על הרגיסטר הזה. והראיתי לכם את הדיאגרמה הזאת, יש לנו פה כמה רמות של כינון של קריאה לפונקציה, נגיד, זאת המיין שלנו, הפונקציה A, למעשה, שם של פונקציה זה כתובת בזיכרון הפקודות, נכון? זה לייבל שאומר, שמצביע על הפקודה הראשונה של הפונקציה, נכון? עכשיו, מה שאנחנו עושים, נגיד, מישהו קרא לפונקציה הזאת, אז, והפונקציה הזאת בעצמה קוראת לפונקציה B. זה הלייבל של פונקציה B. אז ברגע שאנחנו מגיעים לפקודה הזאת של קריאה של פונקציה, למעשה הקומפיילר מייצר איזשהו קוד. הקוד הזה נקרא פרולוג, כן? בעצם הקוד הזה, מה הוא עושה? הוא שומר את הסטייט שלנו, נכון? אמרנו שבעצם זה מיפס, לפי הקונבנציה שלנו, יש רגיסטרים שהמיפס שומר, שהקולר שומר, ויש רגיסטרים שהקולים שומר, נכון? אז כל הרגיסטרים שהקולר צריך לשמור, אנחנו שומרים. במקרה הזה, רגיסטרים מסוג, בעצם שאמרנו שהם מסוג V, רגיסטרים מסוג, בעצם רגיסטרים ש... זה לא איזשהו סוג מיוחד של רגיסטרים, פשוט קונבנציונלית, אנחנו אמרנו range מסוים של כתובות ב-register file, אנחנו נקרא להם value registers, ואם אנחנו משתמשים בהם, אנחנו הקולר צריכים לשמור. אותו דבר, הארגומנטים שאנחנו קיבלנו על הרגיסטרים, במקרה הזה פונקציה main כנראה לא קיבלה שום דבר על הרגיסטרים, אבל אם קיבלנו משהו על הרגיסטרים, אנחנו צריכים לשמור גם אותם, אלא אם כן אנחנו כבר לא משתמשים. זה בעצם, זה למשל, כשהקוד עובר קומפילציה, זה הקומפיילר בודק האם אנחנו משתמשים באחד מהארגומנטים האלה שעדיין יושב ברגיסטרים, בהמשך התוכנית, ואם כן, אז אנחנו חייבים לשמור אותו. אנחנו צריכים לשמור את ה-return address שלנו, אלא אם כן אנחנו פונקציה שלא קוראת לאף אחד, ואנחנו צריכים לשמור את כל הטמפוריז שלנו, נכון? זה בעצם גם כן רגיסטרים שהם באחריות הקולר. אז אנחנו דחפנו את כל זה למחסנית. זה בעצם הספילינג של המצב שלנו. אחרי זה אנחנו נצטרך לחזור למצב הזה. ועכשיו אנחנו מכינים בעצם סטק פריים חדש. אנחנו מכינים מצב של הפונקציה B שאנחנו קוראים לה. למשל, אנחנו צריכים להעביר לה ארגומנטים, נכון? אז חלק מהארגומנטים יעברו על הרגיסטרים, נכון? לפי הקונבנציה שלנו עד 4 ארגומנטים, וכל השאר יעברו על הסטאק, נכון? אז זה מה שיקרה על הסטאק. אנחנו מכינים את זה על הסטאק, נכון? כי אנחנו מעבירים את הארגומנטים. בסדר, אז אנחנו בעצם עשינו אלוקציה בתוך הסטאק. עכשיו הפונקציה הזאת B, אנחנו מגיעים לשורה הראשונה של הקריאה שלה. אז גם שם, עם הקוד של הפונקציה מיוצר על ידי קומפיילר, יש שם חלק מהפקודות הראשונות בפונקציה, זה פקודות של מה שנקרא פרולוג. אנחנו למשל צריכים לשמור רגיסטרים שקראנו להם מסוג S. זה בעצם רגיסטרים שבאחריות הקולי לשמור אותם, כי אם אנחנו לא נשמור אותם, אז אנחנו נדרוס אותם אולי במקרה לקולר. אז אם אנחנו יודעים שאנחנו הולכים להשתמש למשל ברגיסטר S0 מהרנג' הזה, אז אנחנו חייבים לשמור אותו. כן. קולי זה מי שקוראים לו. אבל המתכנת עושה, מי שמתכנת את הפונקציה. מי שבעצם מתכנת את B,
והוא יודע שהולך, שהולך להשתמש למשל ברגיסטר S0, הוא חייב לשמור אותו, לפי הכל אינקונבנציה. אבל זה המתכנת, זה לא כאילו משהו שרץ ברקע. המתכנת צריך לעשות את זה, החומרה מטופשת, החומרה עושה מה שאומרים לה. ואם אומרים לה דברים לא נכונים, היא תעשה דברים לא נכונים. בסדר, אז כמובן, או שהמתכנת שכותב את זה באסמבלי צריך לעשות את זה, או שהקומפיילר מייצר פרולוג מתאים בהתאם לקולינג קונבנצ'נס. ואם יש כמה קולינג קונבנצ'נס, אז צריכים להגיד לקומפיילר לפי איזה קולינג קונבנצ'נס לעבוד, אלא אם כן לא אומרים לו, אז הוא יעבוד לפי איזושהי דיפולט קולינג קונבנצ'נס. בסדר? ואז פונקציות שכתובות בקולינג קונבנצ'נס שונה, לא יעבדו אחד משני. בסדר? אז זה בעצם, זה מה שהקולר עשה. עכשיו, אני העברתי שליטה לפונקציה B, נכון? אני קפצתי לפה, קראתי ל-JAL, שמרתי כמובן את ה-return address, ועכשיו הפונקציה B מתחילה לייצר כל מיני דברים. קודם כל, בעצם זה, לא סיירתי את זה בדיאגרמה הזאת, אבל אם הפונקציה B עושה אלוקציה, נגיד, של מערך בגודל 500 איברים, אין מקום ברגיסטרים בשביל 500 איברים, נכון? יש לנו 32 רגיסטרים. אז איפה האלוקציה הזאת קורית? איפה בעצם אנחנו עושים אלוקציה של משתנים לוקליים? בדרך כלל על הסטאק, זה מה שנקרא אלוקציה סטטית. יש אלוקציה דינמית עם מלוק, בעצם זה סיפור, מי שמנהל את זה זה מערכת הפעלה. אבל אלוקציה סטטית מתבצעת על הסטאק. בסדר, אז מה שזה אומר שהפונקציה הזאת יהיו לה עוד פקודות שיקדמו את הסטאק פה יותר נגיד ב-500, אם זה מערך של words, ואנחנו נאתחל אותו, אם צריך להתחל אותו, אם לא צריך להתחל אותו, אז יש שם סתם garbage של מה שהיה באותו אזור של הזיכרון שרב עשינו הלוקציה. לאחר מכן אנחנו מגיעים לנקודה הזאת של קריאה לפונקציה C. אז B בעצמה קוראת לפונקציה אחרת C. אז עוד פעם, אותו תהליך. אנחנו שומרים את כל מה שאנחנו בתור הקולר. עכשיו אנחנו B, אנחנו גם קולי של A, אבל אנחנו גם קולר של C, נכון? אז אנחנו בתור קולר צריכים לשמור כל מה שקולר צריך לשמור. אז הרגיסטרים האלה, אני כותב כוכבית, זה אומר בעצם שרגיסטרים מסוג A שאני משתמש בהם, בהמשך, אני אשמור. אם אני לא משתמש באיזשהו רגיסטר, אני כמובן לא אשמור. כן. זאת אומרת שבכל קריאה לפונקציה אתה שומר את הבלוק הזה של הרגיסטרים? שוב, בעצם זה בלוק של רגיסטרים שאני שומר, אבל זה לא כל ארבעת הרגיסטרים של A אם אני משתמש רק בשניים. זה על אחריותי לשמור. על אחריותי לשמור כל מה שאני צריך אחרי זה להמשך. כשאני אחזור מהקריאה הזאת, כל מה שלא שמרתי ייעלם, או עלול להיעלם. אתה לא יכול לדעת אם הוא ייעלם או לא ייעלם. אז אתה מניח שהוא ייעלם. אם אני לא משתמש ברגיסטר V7, אז אל תשמור אותו כל כך. כן. חושב להגיד, מה זה פרולוג? מה זה פרולוג? פרולוג זה קטע של קוד שמייצר קומפיילר או מייצר פרוגרמר שכותב את הקוד באסמבלי, שבעצם מתחיל קריאה לפונקציה. לפני שאני מתחיל לבצע את התוכן של הפונקציה, אני צריך לבצע איזשהם פעולות של בוקקיפינג. הפעולות של היצירה של מה שכתוב פה במחסנית, נכון? איזשהם הוראות צריכות לעשות את זה, נכון? זה לא קורה אוטומטית. אז השורה של פקודות שעושה את זה נקראת פרולוג. בעצם פרולוג זה כמו פרולוג של ספר. אתה עוד לא התחלת לספר מה שיש לך להגיד בספר, אבל אתה נתת איזשהו מבוא, נכון? אז זה גם כן, זה מבוא לפונקציה. אתה, לפני שאתה מתחיל לתחול מספרים, אתה קודם כל תדאג לעשות את כל הפעולות מספרים. וביצעה יש לך אפילוג, איזשהו סיכום של לעשות את זה. בסדר? כן. אם כל פעם שאני קולר אני שומר את רגיסטר ו-values, איך אני מקבל את ה-return value מפונקציה C למשל? אני עלי לדרוס כשאני משחזר אותו. איך מקבלים return value מהפונקציה C? כן, כמובן, השחזור, שוב, בואו נגיע לחזרה מהפונקציה ואז נדבר מה קורה, בסדר? כן. השמירה של הסטייט זה בעצם זה באחריות של שניהם. יש חלקים מהסטייט שהקולר שומר, ויש חלקים מהסטייט שהקולי שומר. למשל, רגיסטרים מסוג S, זה היה באחריות הקולי. אז אם אני הולך להשתמש ברגיסטרים מסוג S, אני חייב לשמור אותם לפני שאני דורס אותם, כי הם בשימוש של הקולר, או עלולים להיות בשימוש של הקולר. אז אני בעצם
ההנחה שלי צריכה להיות תמיד worst case, אני הולך להשתמש ברגיסטר S0, S1, S2, אז אני חייב להניח שהכל אני משתמש בהם. ואותם אני אשמור. אם אני לא משתמש ב-S4, אז אני לא אשמור את S4. נכון? זה סתם בזבוז. עכשיו, לעומת זאת, הקולר שיצר את המסגרת הזאת, זה בעצם באחריות שלו לשמור את החלק הזה של ה-State. בסדר, אז יש לנו חלוקת תפקידים. בעצם הייתה לנו שורה של רגיסטרים שבאחריות הקולר לשמור, ושורה של רגיסטרים שבאחריות הקולר לשמור. בסדר? כן. לגבי ארבע רגיסטרים של הקולר, כאילו, אתה יכול שוב לחזור על מה זה כל אחד? מה הרגיסטרים שכתובים פה? כן. אתה רוצה למחוק את זה? אז עוד פעם, יש לו רגיסטרים שאמרנו, בואו נחזור, אם אתם רוצים ממש את כל הסימונים, בואו נחזור לטבלה הזאת. מה שמסומן פה באדום, זה באחריות הקולר לשמור, מה שמסומן בכחול זה באחריות הקולי, ומה שמסומן בעצם שילוב של אדום וכחול זה באחריות של קולי שהוא גם כן קולר, וזה רק הריטון הרס. בסדר, אז יש לנו רגע של רגיסטרים V0 ו-V1 זה ריטון וליו, אם אני משתמש בהם עדיין, אני חייב לשמוע אותם, אני הקולר. אותו דבר לגבי ארגומנטים, אותו דבר לגבי טמפורריז, הטמפורריז שלי, אני משתמש בטמפורריז שלי. אז אם אני השתמשתי ברגיסטר V0 לפני שאני קורא לפונקציה, אני אשמור אותו כי אני חייב להניח שהפונקציה תדרוס לי. עכשיו, לעומת זאת רגיסטרים שנקראים saved values מ-S0 עד S7, זה לכן גם השם, זה בעצם זה אומר שמישהו שקרא לי שמר אותם, מישהו שקרא לי הרגיסטרים האלה הם בשימושו, אז אם אני הולך לדרוס אותם, אני חייב לשמור אותם. בסדר? אז זאת הקונבנציה. שוב, זה שרירותי לחלוטין. זה איזשהו מסע ומתן בין מתכנתים ומשתמשים שונים, מה נוח להם? ומי שבונה את הקומפיילרים כמובן. זה קולינג קונבנציה. קודם כל קונבנציה יש בה הרבה שרירות. בסדר? עכשיו אנחנו קוראים לפונקציה C. אז אנחנו שמרנו את ה-state שלנו, כלומר, את אותו חלק של ה-state שהקולר חייב לשמור. קולר זה עכשיו ה-B. הירוק זה הכל. ואנחנו קראנו לפונקציה C. זאת פונקציה C. בסדר? עכשיו פונקציה, ואנחנו כמובן, מה אנחנו עשינו? אנחנו קראנו לפונקציה C, אולי העברנו לארגומנטים על הסטאק. אם העברנו לארגומנטים על הסטאק, הנה הם כאן. אנחנו אחד. אנחנו B. הארגומנטים הם כרגע בידיים שלנו, ואנחנו דוחפים אותם לפונקציה. אז הדחיפה מתבצעת על ידי זה שאנחנו שמים אותם על הסטאק. עכשיו הפונקציה C, גם כן עושה משהו, נכון? הפונקציה C הזאת צריכה לשמור את הסטייט של מי שקרא לה, לפחות אותו חלק שבאחריותה, שזה רגיסטרים מהסוג S. שאלה? אמרת שאתה מביא לסן, גם שלא מחסנית. איך אני יודע לעצור כאילו שזה לא חמקים? אם אני עובר על המחסנית, מבחינת ארגומנטים, אז אני גם מתי נדע ארגומנט, אבל אני... איך אני... מצוין. אז קודם כל, איך אני יודע איפה כל דבר נמצא במחסנית? כמובן, יש לי פרולוג של פונקציה, פרולוג של קריאת פונקציה בתוך הקולר, ויש לי פרולוג בתוך הקולי. הם חייבים להיות בתואמים. כשקומפיילר מייצר קוד של פרולוג, הוא בעצם יודע את הדקלרציה של הפונקציה, הוא יודע כמה ארגומנטים אני צריך להעביר על המחסנית, נכון? אז אני יודע שבמסגרת המחסנית של הקולי, עכשיו מקום מספר 0 יהיה ארגומנט מספר מספר 5, נכון? שזה בעצם הראשון שלא עובר על הרגיסטרים. מקום אחד זה ארגומנט מספר 6 וככה. וכמובן שאני עושה בעצם, כשאני מתקפל חזרה בעצם בקוד שנקרא אפילוג, שהוא משלים של הפרולוג, כל מה שאני עשיתי עכשיו אני עושה לו אנדו. בעצם כל נתון שאני דחפתי למחסנית אני עכשיו שולף החוצה. כן. אבל לא לכל פונקציה שבתו מספר של ארגומנטים, אתה אומר שאתה מעביר נגיד שישה ארגומנטים, גם אם אתה באמת צריך אותם, גם אם אתה לא באמת צריך אותם? לא לכל פונקציה יש באותו מספר של ארגומנטים. ברגע שאני מבצע קריאה לפונקציה, אני יודע מה מספר הארגומנטים. קודם כל איך? ברוב השפות, מספר הארגומנטים של פונקציה זה פרמטר קבוע. הוא ידוע בזמן ההגדרה של הפונקציה. למשל, פונקציה שאני הגדרתי היא רוצה שישה ארגומנטים. ואז אני בתור מתכנת, לפי הקונבנציה, מחליט שארבעה ראשונים עוברים
עוברים על הרגיסטרים, A0 עד A3, ושניים נוספים עוברים על הסטאק. עכשיו, האם זה בסדר משמאל לימין, מימין לשמאל, זה עניין של קונבנציה, נכון? ויש קונבנציות כאלה ויש קונבנציות בדיוק הפוכות. אז אנחנו אומרים, נגיד, אנחנו עושים מסדר שמאל לימין. ארבעת ארגומנטים הראשונים משמאל לימין עוברים על הרגיסטרים, הבאים עוברים על הסטאק, בסדר של ההופעה שלהם, משמאל לימין. בסדר, אבל כל זה צריך להיות מצוין בתוך הקונבנציה. כן. זאת אומרת, כשאנחנו עושים את השמירה והקריאה מחדש, כמו שהיינו עושים עם לפיד ב-11 מיקס, שהיינו ממש, אנחנו יודעים איזה רגיסטרים אנחנו שומעים ואיזה רגיסטרים אנחנו רואים. כל מה שאנחנו רואים פה, מה שאני מספר לכם, זה לא באמת ספציפי לפלטפורמה שנקראת NIPS. זה בעצם, זה common sense של כל בעצם שימוש בכל מעבד. ב-PDP 11 זה אותו דבר, ב-86 זה אותו דבר. הפרטים שונים. האם יש לך פקודות מיוחדות לעבודה עם מחסנית או לא? איזה רגיסטרים בדיוק אתה צריך לשמור? זה כבר calling convention שהוא ספציפי לחומרה מסוימת. ויש כמה calling conventions. אז מה שאני מראה פה זה בעצם זה דברים שהם עקרונית קיימים בכל מעבד אחר. בסדר? אז תחשבו על זה מעין מיני אטם על MIPS. בסדר? אבל חייבים לדעת, בעצם אנחנו מדברים על חומרה, אנחנו לא יכולים להתנתק לגמרי מאיך אנחנו מתכנתים אותה, נכון? כי היא מיועדת בשביל מתכנתים ולא בשביל מישהו אבסטרקטי. בסדר, אז שוב, אנחנו עכשיו נכנסנו לקולר האדום, סליחה, לקולי האדום C. בסדר, עכשיו הפונקציה הזאת היא פונקציה שלא קורית לאף אחד, אז לכן אנחנו גם לא שומרים את הסטייט שלה. אנחנו יודעים שאנחנו לא קוראים לאף אחד, אז אין צורך לשמור את הסטייט, נכון? זה אנחנו יכולים כמתכנתים להחליט, או אם יש לנו קומפיילר והוא יודע שבתוך הפונקציה אין שום פעולה של קריאה, אז הוא לא ישמור את הסטייט. ועכשיו אנחנו חוזרים חזרה. יש לנו JR. בסדר? אז לפני שקורה JR, אנחנו חייבים לנקות, נכון? כל מה שעשינו בפרולוג, יש סדרה של פקודות שנקראת אפילוג, שמסיימת בעצם את כל העבודות תחזוקה של המחסנית לפני שאנחנו חוזרים חזר. אז פשוט אנחנו זורקים את הסטייט של הפונקציה, ואנחנו חוזרים לכאן, לנקודה הזאת. בסדר, זה בעצם נקודה הבאה אחרי הפקודה של הקריאה לפונקציה. וגם שם יש עוד פעולות של תחזוקה, נכון? בעצם חלק מהאפילוג נמצא בתוך הקולר, נכון? אז הוא גם צריך לנקות דברים מהמחסנית, צריך בעצם לשחזר את החלק שבאחריותו, מהסטייט שלו, נכון? אז לכן הוא צריך בעצם את כל האזור הזה במחסנית לשחזר, בסדר? עכשיו, אם הוא בעצם קיבל return values על הרגיסטרים והוא בעצמו השתמש ב-return values, אז זה המקום להעביר אותם לאיזשהו מקום אחר. או לאיזשהו משתנה לוקלי שלו במחסנית. כשאני כותב למשל int f שווה לפקט 5, כן? בסדר? או אולי, בואו נחזור ל... נכתוב משהו טיפה יותר פנסי. נגיד יש לי נגיד int f שווה ל-0, ועכשיו אני אומר ש-f, נגיד, לא יודע, כפול שווה fact 5. ו-fact זה איזושהי פונקציה. בסדר? סתם דוגמה של קוד. עכשיו, f זה ה-return value שלי. אם אני קומפיילר, נגיד, אני כנראה אעשה הלוקציה של ה-f הזה על v0, נכון? כי זה מה שאני מחזיר, ולפי קונבנציה אני מחזיר v0. אבל ה-f הזה, אני בעצם, אז אני כל הזמן שומר אותו על v0, אבל v0 זה גם מה שמחזירה לי הפונקציה הזאת, אז אני אדרוס את הערך הזה של f. אז כנראה שזה לא רעיון כל כך טוב לשמור את זה על v0. אז או שאני שם פה רגיסטר אחר, אני אקרא, אני נגיד אשים פה, לא יודע מה, t0, ואז ה-return value שחוזר עליה מפקט לא דורס לי את הרגיסטר הזה, או שאני אעשה, בדרך כלל זה יקרה אם אין לי מקום ברגיסטר פייל, אז אני... את האפס אני אשמור במחסנית, אני אשמור אותו בזיכרון, אני כמובן כל הזמן אעשה אופי מפספיל ואז אני לא דורס אותו. עכשיו זה כבר פעולה של הקומפיילר לעשות מה שנקרא Register Allocation, איך אני
איך אני משייך בין משתנה סימבולי בתוך הקוד שלי בשפה גבוהה לרגיסטר או מקום בזיכרון. בסדר, זה בעצם, זה בעיה של האלוקציה של הקומפיילר. אם אנחנו כותבים באסמבלי, אז אנחנו מי שעושים את האלוקציה. אנחנו מחליטים עם איזה רגיסטרים או, או עם איזה, או בעצם, או עם מה אנחנו עובדים בזיכרון, נכון? אבל זה משהו שחייב לעשות. אז לכן, שוב, ה-return values, אנחנו צריכים לדאוג אותה שהם לא יעשו. בסדר, ושוב אנחנו חוזרים חזרה מהקריאה הזאת לפונקציה, מחזירים בעצם בקרה למערכת הפעל. חזר, בסדר? ושוב, בתרגול אתם תראו את כל הדיטל של ה-calling convention, של medicals, אני מראה לכם רק את העיקר. בסדר? פה לפחות העיקרון הזה הוא נכון לכל reasonable calling convention. אם אתם רוצים ספציפית להתאבק באחת, אז יש עוד הרבה דיטלס, מה בדיוק, מה בדיוק כל המסע. שאלות? כן. למה זה לא יכול להיות ב-0? למה זה לא, לא שזה לא יכול להיות ב-0, זה יכול להיות ב-0. אבל אם זה היה ב-0, אז אנחנו לפי הקונבנציה נקבל return value מהפונקציה שקראנו לה גם כן על ב-0. ואז נצטרך לעשות איזשהו swap של המשתנה. לא שזה בלתי אפשר? כאילו, החזר של האפקט היה... כן, אני לא יודע מה יותר יעיל מבחינת, נגיד, מהירות ריצה, כדי לא לעשות את הסוואפ הזה, או שאנחנו את F נשמור במשתנה אחר, על רגיסטר אחר. אני מניח שיוזר טוב לשמור אותו על רגיסטר אחר, אלא אם כן אנחנו באמת מתכנסים ברגיסטרים, כי אין לנו מקום, כי יש לנו עוד הרבה משתנים אחרים. ואז זה כבר פעולה של אופטימיזציה. בסדר? טוב, אם אין שאלות, בואו נתקדם עכשיו לסוג נוסף של קריאות של פונקציות שיש לנו למעשה בכל מערכת, בכל מחשב. אז קודם כל, בואו נבדיל מבחינת טרמינולוגיה. אנחנו בעצם, כשאנחנו מדברים על פונקציה, אנחנו משנים בעצם את הפלואו הליניארי של קידום ב-4 של הפיסה שלנו. כלומר, זה שינוי במה שנקרא control flow של הקוד שלנו. אנחנו מבצעים קפיצה על איזשהו לייבל. וכשאנחנו מדברים על קריאה לפונקציה, זאת אומרת שיש לנו קפיצה שממנה אנחנו צריכים אחרי זה לחזור לנקודה הבאה. בסדר? והקפיצה הזאת היא יזומה. אני, בתוך הקוד שלי, כתבתי את הקפיצה הזאת, אני יודע שאני רציתי לבצע אותה. אני יודע מתי אני רציתי לבצע אותה, נכון? יכול להיות שהיא מבוצעת על תנאי. ואז בעצם העובדה אם היא התבצעה או לא התבצעה תלויה באיזשהו דאטה באינפוט שלי, נגיד. אבל עדיין, אני כמתכנת, אני יודע מתי אני רוצה לעשות קפיצה, נכון? עכשיו, יש מצבים אחרים במערכת. אז בואו נראה בעצם מהמצב, מהקל אל הכבד. אז קריאה לפונקציה זה בעצם הכל בשליטתי, נכון? אני בעצם, אני עושה איזושהי שבירה של הפלואו הליניארי של הקונטרול, אבל זה הכל בעצם, הכל יזום, הכל בשליטתי. עכשיו, דבר נוסף שאני יכול לעשות, זה שבירה יזומה של הפלואו שלי, אבל אני לא מחזיר בקרה לתוכנית שאני כתבתי, אני מחזיר בקרה לאיזושהי תוכנית שכתובה במערכת הפעלה. למשל, אני רוצה, לא יודע מה, להדפיס משהו למסך, או לכתוב משהו לדיסק, או לשלוח משהו לרשת. באיזושהי נקודה מסוימת, אין לי קוד ששולח משהו למסך. למה בעצם? למה אני לא אכתוב בעצמי משהו ששולח משהו למסך? כלומר, אני יכול לעשות את זה כמשתמש, נכון? אני יכול לפתוח הוראות איך עובד המסך, ולכתוב שם קוד קצר שמדפיס דברים על המסך, נכון? אני יכול לעשות את זה. אבל למה? אז בעצם, זה הנדסה לא נכונה. זה הנדסה גרועה. כי מחר מישהו יחליף לי את המסך, והוא עובד בצורה אחרת, נכון? ואז התוכנית שלי לא תעבוד. אז אני רוצה דברים כאלה בסיסיים. אני רוצה להתנתק מהם, אני רוצה שהם יהיו מעבר לרמת האבסטרקציה שלי. אז לכן בעצם עושים הפרדה בין התוכנית שלי, של המשתמש, לבין תוכנית אחרת שנקראת דרייבר, במקרה הזה של המסך, שהיא רצה במערכת הפעלה. מי שהחליף מסך, ידקין דרייבר חדש. בסדר? שבא ביחד איתו. ביחד עם כל hardware piece, יש איזשהו software piece שבא ביחד איתו, שנקרא דרייבר. למה צריך לעשות את זה? כי זה הנדסה נכונה, זה אבסטרקציה. למה אין קונבנציה? כאילו, יש הרבה דברים שעושים קונבנציה כזאת, שכולם, אני זוכר שבאתם אמרו שיש את המספר
הדווייס הזה, שבקיבורד זה נגיד 32, סתם אני זורק, אז כולם מקשיבים לזה, אז למה בזה לא כולם עושים? אז מצוין, קודם כל, מסך זו אולי הייתה דוגמה לא טובה, כי דווקא למסך ספציפית במיפס יש איזושהי קונבנציה כזאת שיש לנו כתובת בזיכרון, אנחנו נדבר על IO בהמשך, ויש לנו כתובת בזיכרון שכתיבה אליה מוציאה דברים על המסך. בסדר, זה מסך דווקא זה, לפחות הדפסה של טקסט על המסך, זה אולי דוגמה לא כל כך טובה. למשל, צביעת פיקסל על המסך זה משהו אחר, זה משהו שבדרך כלל מתבצע דרך הדרייבר. אותו דבר, שליחה למשל לרשת, יש בעצם לשירותים שהם טיפה פחות בסיסיים מ-IO רגיל של מקלדת ומסך, בדרך כלל עובדים עם דרייבר. הדרייבר הזה עושה דברים מתקדמים או לא מתקדמים, יש לו בדרך כלל תכנות של איזשהו DMA קונטרולר, שיודע לדבר ישר עם החומרה, שהיא בדרך כלל יותר איטית מהמעבד שלנו. אז לכן אנחנו רוצים בעצם לחסות את עצמנו בשכבת אבסטרקציה כזאת. ולכן אנחנו, בעצם אנחנו לא... לא נדבר ישירות עם ההתקן, אנחנו נדבר עם הדרייבר. מה שזה אומר בעצם שאנחנו נבצע קריאת פונקציה שנקראת System Call. ההבדל בין הפונקציה הרגילה שאנחנו קוראים לה System Call זה שהקוד של הפונקציה יושב במערכת הפעם. בסדר? ולמעשה המעבד עובר למוד אחר של פעולה שנקרא Kernel. בסדר? אז זה בעצם, זה System Call. זה עדיין קריאה יזומה שלנו, אבל של קוד שלו אנחנו כתבנו. קוד שבעצם שנמצא במערכת הפעלה, והוא קוד קונבנציונלי. יש System Calls קבועים, יש לי ספרייה של System Calls קבועים, שכל מערכת הפעלה צריכה לסדר. אז זה נקרא Trap או Trap ו-System Call, בסדר? עכשיו, יש סוג אחר של קריאה של פונקציה שהיא כבר לא באמת יזומה, ונקראת Exception או Software Interrupt. למשל, אם אני פגשתי בפעולה אריתמטית של חלוקה באפס, מה אני צריך לעשות? אז מה שקורה בעצם, שברגע שהמעבד ראה חלוקה באפס, הוא מייצר מה שנקרא exception. הוא בעצם מייצר קריאה לפונקציה. קריאה לפונקציה שנמצאת בעצם, שוב, זה תלוי איך אנחנו כתבנו את התוכנית, היא בעצם עוצרת את הפלואו הרגיל של, של, של התוכנית, ואז אם מישהו תפס את ה-exception שלי, כלומר, אם בזמן... בזמן קומפילציה שלי, כן, מישהו נתן לי איזושהי שגרה לטיפול באקספשן בתוך התוכנית שלי, אז אני אקרא לשגרה הזאת. אם אין לי טיפול, אם בעצם אני כמתכנת, אני לא יודע מה לעשות במקרה של חלוקה באפס. אז אני בעצם אעביר את השליטה לאיזשהו מבוגר אחראי, מבוגר אחראי זה מערכת הפעלה, ואז מערכת הפעלה תחליט מה לעשות איתי, האם תהרוג אותי, האם תיתן לי לרוץ מהפקודה הבאה, זה כבר באחריות של מערכת ההפעלה. כלומר, זה בדרך כלל משהו שהוא לא יזום, זה משהו שהוא unexpected, אני לא באמת חשבתי שאני אחלק באפס, לפחות אני מקווה שזה לא מה שאני מתכוון אליו, וזה בעצם, זה משהו שהוא unexpected, בניגוד לקריאה רגילה לפונקציה, אבל זה קרה בתוך התוכנית שלי. כלומר, המקור של האקספשן הוא בתוך הקוד שלי, רק אני לא באמת התכוונתי לעשות את זה, אני לא ידעתי שזה יקרה. אני כמובן, אם אני כותב קוד נורמלי, אני אמור לטפל באקספשנס. וכל מה שאני לא יודע לטפל בו, להעביר את זה הלאה, לרמה יותר גבוהה. ורמה יותר גבוהה תגיע בסופו של דבר לדבר כדפה. אז זה נקרא אקספשן, או software interrupt. זה איזושהי חריגה, זה איזושהי עצירה, איזושהי פסיקה, אבל היא קורית בתוך הסופטור שלי. ויש סוג נוסף של interrupt, וקוראים לזה interrupt או hardware interrupt, נגיד הגיע לי משהו מהחומרה של המערכת שלי, למשל הגיע לי פאקט על כרטיס הרשת. איזשהו פאקט, איזושהי חבילה של אינפורמציה. אז זה קרה, זה לא קרה בטח ביוזמתי, אני מריץ את התוכנית שלי, אין לי מושג מתי הפאקט האלה מגיעים. נכון? אז אני לא יזמתי את האיבנט הזה, אבל מישהו צריך לטפל בו, נכון? אני צריך לעשות משהו בפאקט הזה, כי אחרת לכרטיס רשת יש כמות זיכרון מוגבלת, ואם אני לא אטפל בכל הדאטה שמגיע, הבאפר שלו יתמלא, ואז לא ברור מה יקרה אז, נכון? אז אני מתחיל לאבד מידע. אז מישהו יצטרך לענות לבקשה הזאת. זאת אומרת שהמעבד יצטרך להפסיק את התוכנית שלי בנקודה שאני לא יודע מה, נכון? אני לא יזמתי את זה. אז מתישהו בנקודה מסוימת, איפשהו באמצע התוכנית, מישהו יעצור אותי, יגיד רגע, יש לי פה עכשיו איזשהו איבנט חומרתי שאני צריך לטפל בו, יעביר בקרה לאיזושהי שגרה שהיא תמיד נמצאת בקרנל של מערכת ההפעלה, איזשהו חלק מהדרייבר, יטפל באיבנט החומרתי הזה ויחזיר לי בקרה. בסדר, זה
מעין קריאה לפונקציה, נכון? אבל אני לא יזמתי. אני לא הייתי זה שכתבתי בקוד שלי JL, נכון? אז זה אומר בעצם למשל מה קורה לסטייט שלי. בעצם בסטייט הזה אין באמת calling convention, כי אני לא התכוננתי לקריאה הזאת. זה אומר שכל הסטייט שלי צריך להישמר, נכון? ואחרי זה להיות מוזר. בסדר? אז זה נקרא hardware interrupt. בעצם כשמדברים על interrupt, מתכוונים לזה. Exception זה לא באמת interrupt. זה משהו שאני הייתי יכול להתכונן אליו. לאינטראפט אני לא יכול להתכונן. אינטראפט זה משהו שקורה בצורה לגמרי בלתי תלויה בי. בסדר? אז בואו נראה איך אנחנו מטפלים באינטראפט, במעבד הזה שנקרא MIPS. אז בעצם מה שעשו במיפס, כיוון שהמעבד הזה מאוד, מאוד ספרטני ולין אין לין, מה שאומרים, הקצו יחידת חומרה נפרדת שנקראת קופרוססור 0, CP0, שיושבת לצידו של המיפס ומטפלת באינטראפס. זה לא שאפשר לבנות מעבד בלי טיפול באינטראפס, אבל ההגדרות הספציפיות של CP0 הן יותר פלואידיות מאשר ההגדרות של ה-instruction set של המעבד עצמו. אז יש שם כל מיני דברים שמוגדרים כחלק מה-instruction set, תכף נראה מהם, וחלק מהדברים שאפשר, שיכול להיות חופש לדיזיינר של מעבד ספציפי, למטרה ספציפית. באיזושהי מערכת מסוימת. בסדר, אז לכן בעצם כל הטיפול באינטראפט יושב למעשה בחומרה נפרדת, עם רגיסטרים משלה ומנגנונים משלה. בסדר, אז זה ה-CP0. עכשיו בואו נסתכל מה יש לו ל-CP0 הזה. יש לו מספר רגיסטרים של 32 ביט, הכל במיפס זה 32 ביט, אז לכן פה אין הפתעות. יש לו בעצם רגיסטרים משלו, זה לא רגיסטרים שאנחנו יכולים לגשת אליהם, לפחות לא בצורה ישירה, בתוך המיפס. תחשבו על זה כעל מעבד נפרד שיושב לצידו של המיפס, עובד במקביל כמובן, כמו כל דבר בחומרה. אבל הנה יש לו רגיסטרים, יש לו כמה רגיסטרים, אני אפרט רק חלק מהם, חלק נוסף מוגדר לצרכים אחרים. מה שיהיה חשוב לנו לטיפול באינטראפס, יש לנו רגיסטר שנקרא EPC. ויש לו כתובת מספר 14 ב-CP0. שוב, זה לא כמו רגיסטר 14 ב-MIPS עצמו, רגיסטר אחר רגע. יש לו אליאס EPC, אבל אנחנו לא יכולים לגשת בצורה ישירה ל-EPC. אנחנו לא יכולים לעשות פעולה אריתמטית על EPC. בסדר? ברור למה, נכון? כי אין לנו פשוט ביטים בקידום של הפקודה בשביל להכניס עוד רגיסטרים של המעבד הזה. אנחנו כבר ניצלנו את כל החמישה ביטים שיש לנו לקידוד של 32 רגיסטרים שיש לנו כבר ככה, ה-General Purpose Register. עכשיו, מה זה בעצם EPC? זה מה שנקרא Exception Program Counter. זה בעצם, זה הערך של ה-PC שבו קרה ה-Exception. למעשה זה EPC פלוס, זה PC פלוס 4 שבו קרה ה-Exception. זה למעשה כתובת של הפקודה הבאה אחרי הפקודה שגרמה ה-Exception. בסדר? יש לנו עוד רגיסטר. כתובת מספר 13 ב-CP0, שנקרא Cause Register. אז יש לו בעצם איזשהם שדות של ביטים שמסבירים לנו מה הסיבה ל-Exception. בסדר? יש לו רגיסטר נוסף שנקרא Status Register. רגיסטר שיושב בכתובת מספר 12. אז Status Register זה רגיסטר שאנחנו יכולים גם לכתוב לתוכו, ואנחנו יכולים לקנפק באמצעותו מה קורה בטיפול באינטראפטס. למשל, אנחנו יכולים להגיד שבקטע קוד מסוים, זה מה שנקרא critical section, אנחנו לא מטפלים באינטראפטס. בעצם, בניגוד לקריאות של פונקציה, שאנחנו יכולים לעשות קריאה מקוננת של פונקציות, כלומר פונקציה שקורית לפונקציה, אנחנו בעצם, אין לנו דרך חומרתית לטפל בקריאה מקוננת של אינטראפטס. כשאני נמצא בתוך שגרה שמטפלת באינטראפט, אני לא רוצה שיעצרו אותי ויקראו לעוד אינטראפט. כי אין לי דרך חומרתית לדבר בזה. אז לכן, בעצם, טוורולוג של קריאה לאינטראפט מתחיל בפקודה שאומרת Disable טיפול באינטראפט. ואז אני רץ דרך הקוד הזה, ואחרי זה מאפשר עוד פעם טיפול באינטראפט. כן. זאת אומרת שאי אפשר להכניס מידע מהמתלת ובאותו רגע גם לעשות איזה אינטראפט מהשון? אם יש לי כמה אינטראפטים שבאים, אז הם נכנסים לפריוריטי קיו, ואני מטפל בהם בצורה סדרתית. אין לי הצרה של אינטראפט הנדלר. אבל אם כבר הסכמת לטפל באינטראפט, אתה לא תעצור. אם אני התחלתי לטפל באינטראפט, אני לא יכול לעצור את הטיפול באינטראפט עד שאני לא סיימתי ואפשרתי חזרה טיפול באינטראפט.
ואז מה שזה קורה, שיש בעצם המון מגבלות והמון אילוצים מחמירים על שגרות של טיפול באינטראפט, בניגוד לפרוצדורות רגילות. כי אם אני למשל, יש לי שם לולה אינסופית שנתקעתי, נתקעתי לגמרי. אני צריך לעשות ריסט למחשב. אף פעם לא אוכל לטפל בשום דבר אחר שקורה במערכת. אז אני קלטתי את הקו, מסכתי את הכל איתה. בסדר? כן. יש חשיבות לאיזה אינטראפט הגיע, כי כשהעון יש לו חשיבות יותר גדולה, אז הוא מקבל את הניסוי עם שני הגיעים ומגיעים. תכף נראה מה קורה בעצם כשיש כמה אינטראפטים שבאים, יש להם פריוריטיז, יש בעצם כמה רמות של עדיפות לאינטראפט. בסדר? עכשיו, אז כאמור בעצם הנה, עכשיו אני פירטתי לכם שלושה רגיסטרים ב-CP0, יש עוד רגיסטרים שאנחנו נדבר בהמשך. הרגיסטרים האלה הם לא נגישים בצורה רגילה ב-ISA של MIPS. אני לא יכול לעשות add של משהו על EPC, נכון? אין לי גישה אליו. אז יש לי פונקציה, יש לי פקודות נפרדות, פקודות מיוחדות, שנקראות MFC0 ו-MTC0. שזה חלק מה-ISA של MIPS. זה חלק מה-ISA של MIPS. וזה פקודות, זה move from co-processor 0 ו-move to co-processor 0. ובעצם הסינטקס של הפקודות האלה בנוי לפי הסינטקס של load word ו-store word. בסדר? זה נראה בדיוק כמו store word. אז move from C0, אני קודם כל אומר מה target register, מה בעצם, מאיזה רג'יסטר אני רוצה להעביר על C0, לאיזה רג'יסטר של MIPS אני רוצה להעביר את המידע. ואז הוא מעתיק לי מילה של 32 ביט מהרגיסטר בכתובת שאני נתתי לו בארגומנט הראשון על CP0, לכתובת של רגיסטר של MIPS בארגומנט השני. אותו דבר גם move TC0, שוב, זה סינטקס כמו של load word ו-store word, אז במקרה הזה החץ פשוט הפוך, הסדר של הארגומנטים לא משנה. אז אני לוקח רגיסטר RD של המיפס ורושם את התוכן שלו לתוך רגיסטר RD של CP0. בסדר? כן. אמרת שהקוד רגיסטר והסטטוס רגיסטר נמצאים בכתובת 13 ו-12, לא כמעט הרגיסטר נמצא בזיכרון, זה משהו. לא, כתוב, שוב, מה זה אומר רגיסטר נמצא בכתובת? גם ה-General Purpose Register שלנו הם למעשה כתובות ברגיסטר פייל. יש לנו מרחב של 5 ביט של כתובות, יש לנו 32 כתובות, כשאני כותב R5, זאת אומרת כתובת 5 ברגיסטר פייל, נכון? אז בעצם אתה יכול לחשוב עליו כעל מספר רגיסטר, אבל למעשה זה כתובת ברגיסטר פייל. יש לך מכונת, יש לך חומרה של מיום, שאתה ניגש דרך פורט קריאה או כתיבה לרגיסטר פייל, נכון? אז זה כמו זיכרון קטן. לא זיכרון הרגיל. כמה, זה לא זיכרון רגיל. ועוד דבר גם פה, גם ל-CP0 יש רגיסטר פייל, יש לו רגיסטרים בכתובות האלה, אז רגיסטר בכתובת 14, רגיסטר מספר 14, יש לו אליאס EPC, וזה בעצם רגיסטר של ה-CP0. בסדר, ושוב, אנחנו לא יכולים לגשת לרגיסטר הזה ישירות, אנחנו קודם כל צריכים להעתיק אותו לרגיסטר של MIPS, ואחרי זה לעשות אותו פעולות רגילות, ואחרי זה להחזיר חזרה ל-CP0. בסדר? כמו לעוד וסטור. כן. איזה מידע נשמר, או נגיד, עובר ל-RD, או עובר לרגיסטר של CFS? כלומר, מה הפעולות האלה עושות? את כל התוכן של הרגיסטר. זה רגיסטר של 32 ביט, שני הצדדים, על CP0 וה-MIPS. יש שם נגיד את הכתובת שבקרה קרתה... למשל, EPC זה רגיסטר באורך 32 ביט, שמכיל את הכתובת של האקספשן, אני יכול להעתיק אותו למשל לרגיסטר מספר 5 אצלי ב-MIPS, ולעשות איתו משהו. למשל, אני ארצה לעשות חזרה לפונקציה, קפיצה, בסיום של הטיפול של האינטראפט, נכון? זה הכתובת הבאה אחרי האקספשן. אז אני מתישהו ארצה לחזור לתוכנית המקורית שלי, אז תהיה לי איזושהי ג'אמפ, או ג'אמפ על רגיסטר, נכון? לרגיסטר הזה. אני לא יכול לעשות ג'אמפ על רגיסטר על EPC, כי זה לא רגיסטר של MIPS. אז אני צריך להעתיק אותו, נגיד, לרגיסטר RA, ועליו לעשות ג'אמפ. בסדר? כן. איזה פקודה אחרת? זה פקודה מוב. כן, אבל היא מיוחדת לפקודה הזאת. היא מיוחדת למוב בין רגיסטרים של MIPS לרגיסטרים של CP0. שוב, זה לא חלק מהרגיסטר פייל של MIPS.
אין לי אליו גישה ישירה, אין לי, הוא לא יושב במרחב הכתובות של הרג'יסטר פייל שלי, נכון? אז אני חייב איזושהי פעולה אחרת, אני צריך איזושהי פעולה מיוחדת בשביל זה. בסדר? עוד שאלות? אז שוב, הרג'יסטרים האלה הם לא general purpose registers של MIPS, ואני צריך חלק בסט הפקודות שלי בשביל לעשות פעולות ההתקה. בואו נסתכל על רגיסטר שנקרא, שיש לו עליה CR, זה נקרא COS Register, זה רגיסטר, עוד פעם, זה רגיסטרים של CP0. כל מה שאני מראה לכם עכשיו זה רגיסטרים של CP0. אז ה-COS Register מכיל כמה שדות של ביטים, יש עוד שדות של ביטים שאני לא מראה לכם, אבל מה שמעניין זה כמה, זה בעצם זה כמה השדות האלה. קודם כל, השדה הזה שיושב בין ביט 2 לביט 6, שדה ברוחב 5 ביט, שנקרא exception code. ובעצם ה-exception code הזה אומר מה סוג של האינטראפט שקרה. exception code 0 זה אומר אינטראפט חומרתי. כלומר, איזושהי חומרה חיצונית גרמה לאינטראפט. בעצם תחשבו איך הדבר הזה יושב על המערכת. בואו נצייר את זה. בואו נצייר את זה בעצם כדי שתהיה לנו איזושהי ראייה טיפה יותר גדולה מערכתית. יש לנו מעבד MIPS. הוא יושב לו מול מערכת זיכרון. בסדר? נכון שבחומרה אמיתית יש פה עוד איזושהי שכבה שנקראת קש ממורי, אבל בואו נתעלם מזה כרגע. ועוד איזושהי טבלה של המערכת כתובות אם יש לנו זיכרון וירטואלי, שוב, נתעלם מזה, ויש לנו מערכת זיכרון מאוד מאוד פשוטה. לצידו של MIPS יושב מעבד נוסף, שאנחנו קוראים לו CP0. ובעצם הקשר שלנו עם CP0, יש לנו קשר של CP0. CP0 למשל כשקורית חריגה, הוא מסתכל על ה-PC שלנו ומעתיק אותו ל-PC, נכון? והוא גם, לפי המצב של המעבד שלנו, הוא מייצר את הסטטוס PIX, נכון? אז יש ביניהם תקשורת. ופעולות MOVE, שאני תיארתי לכם, הן בעצם מעבירות דאטה מ-Register File. יש פה Register File, נכון? זה ה-Register File של ה-MIPS. יש פה Register File נפרד של ה-CP0. והתקשורת ביניהם באמצעות פעולות מוב. עכשיו, למעבד הזה נכנסים קווים שנקראים Interrupt Request Lines. Interrupt Request Lines. יש כמה פשוט קווים חומרתיים שכל peripheral יכול להיות מחובר ל-IRQ משלו. נגיד, אם יש לי כרטיס רשת, אז הוא יושב על IRQ מסוים. יש לי כרטיס מסך, אז הוא יושב על IRQ מסך, כל מיני דברים בדרך כלל תופסים אינטראפט, דברים שדורשים איזשהו עיבוד כבד ואסינכרון של המידע שלנו. אז לכן נגיד רשת ומסך זה דברים טיפוסיים. וברגע שבא פה סיגנל חומרתי מהחומרה הזאת על הליין הזה, נוצר אינטראפט. בסדר, ה-CP0 הזה מייצר אינטראפט, כלומר עוצר פעולה של MIPS, ומריץ איזשהו אינטראפט הנדלר. תכף נראה איך זה קורה מבחינת הזיכרון של הפקודות שלנו. אבל בעצם אלה האינטראפטים האמיתיים, אלה האינטראפטים החומרתיים, מה שאנחנו קוראים לו אינטראפט, זה. בסדר? עכשיו, לכן exception code מספר 0 זה אומר שעל אחד מהקווים האלה שאני ציירתי הגיע אינטראפט. בסדר? זאת הסיבה לאינטראפט. זאת הסיבה לזה שיש לנו exception. אנחנו לא באמת מבדילים בין exception לאינטראפט, ההבדל הוא רק ב-exception code. כן. מהעולם החיצוני הקווים האלה. מחוברים לאיזשהם peripherals. שהם אומרים ב-CPS שיש. כן, בעצם יש איזשהו פרוטוקול, זה כמו bus, כן? יש על הקווים האלה, נגיד, בדרך כלל הקו הזה מופסק גבוה, וכשהוא יורד לאפס זה אומר שיש אינטראפט. זה לא בהכרח בעיה של המתכנת שלו שם משהו בסדר? זה ממש לא בעיה של המתכנת. האינטראפט החומרתי זה בעצם, אין שום בעיה של המתכנת, אבל קרה איזשהו איבנט בעולם החיצוני שאני צריך להגיד עליו. ויש גם קשר, כאילו, בדרך לבדוק אם המתכנת עכשיו משהו של... כן, עכשיו יש גם exception, תכף נראה עוד exception codes שיש לנו במעבד CP0 הזה.
אבל בעצם האינטראפטים האמיתיים זה אינטראפטים שמגיעים מבחוץ, מהחומרה. המחשב מן הסתם צריך לתקשר עם העולם החיצוני. אפילו פעולה כזאת טריגלית כמו ללחוץ על כפתור ריסט. זה גם כן אינטראפט. אז זה דברים שחייבים איזושהי תקשורת עם העולם החיצוני. יש לנו עוד exception codes. למשל, חשבתם פעם מה קורה, הרי יש לנו מילה של 32 ביט שמקודדת פקודה של MIPS, נכון? האם אנחנו יכולים לרשום שם כל דבר מה שבא לנו? לא בדיוק, נכון? יש צירופים של ביטים, של 32 ביטים, שהם לא פקודה ולידית של MIPS. בסדר? מה? אז יש ארבעה, כאילו, אז למה לרשום לשבת? לא, יש עוד, אני רשמתי רק חלק. יש בעצם, אני רשמתי רק חלק מה-exception codes, אבל יש עוד. חוץ מזה, תמיד כדאי לדברים כאלה פונדמנטליים לשמור עוד קצת, עוד כמה ביטים. כדי להיות future compatible. בסדר, בדרך כלל שומרים ביטים לדברים כאלה שאתה לא רוצה אחרי זה לשכתב קוד מחדש אם אתה רוצה להוסיף עוד. בסדר? אז אם יש לנו פקודה שהיא invalid instruction, משהו שמאבד מסתכל עליו, אני לא יודע מה זה. לא יודע, היצירת של דיקודר אומר, זה לא פקודה ולידית של MIPS. אז קורה exception, והאקספשן הזה מקבל מספר 6. זה בעצם exception code שלו. זה אומר שאני נתקלתי בפקודה שאני לא יודע לטפל. עכשיו, יכול להיות שבעצם יש לי גם גישה לזיכרון שאני לא יכול לגשת אליו. אז גם זה קוראים לאקספשן, יש לי exception code אחר. זה בעצם איזשהו exception של זיכרון. אנחנו בדרך כלל נראה הודעה של מערכת הפעלה שנקרא segmentation fault. זה בעצם סוג של exception שקורה כשאני מנסה לגשת לכתובת שאסור לי לגשת אליו. יש לי exception code מספר 8 שזה נקרא system call. זה אומר בעצם, זה לא באמת interrupt, זה לא באמת איזושהי חריגה. זה משתמש בצורה יזומה, החזיר בקרה למערכת ההפעלה. כי הוא רוצה לא יודע מה, לקרוא משהו מהמקלדת, או רוצה לשלוח מידע לכרטיס הרשת. אז הוא עושה system call. הוא קרא למלוק למשל. הנה דוגמה לסיסטם קול, מלוק. מלוק לא מטופל ברמה של היוזר. יש מישהו ברמה של מערכת הפעלה שמנהל לי, מה שנקרא היפ, הערמה, בעצם הלוקציה דינמית של זיכרון, וכשאני קורא למלוק, קורא משהו בקרנל של מערכת הפעלה. בסדר, זה קוד מספר 8, סיסטם קול. קוד מספר 12 זה אריתמטיק אוברפלו. עשיתי איזושהי פעולה אריתמטית והיא חרגה מ-32 ביט שיש לי בשביל תוצאות אריתמטיות. יכול להיות שזה סתם, לא, תשאיר את זה as is, אבל יכול להיות שזה דורש טיפול אחר. בסדר, זה גורם לאקספשן. יכול להיות שאני בתוך התוכנית שלי, אני אספוס את האקספשן הזה, אם לא, אז אני אעבור למערכת הפעלה. בסדר, אז זה מה שקורה באקספשן קוד. עכשיו, בשדות האלה, מ-8 עד 15, זה 8 ביט. זה סדר בערך 8 ביט. זה pending interrupts. עכשיו, אני אראה לכם בהמשך, יש לי אינטראפטס רמות מסוימות, יש 8 רמות שמוגדרות ב-CP0. עכשיו, בעצם כל הטיפול באינטראפטס מוגדר ב-CP0, אז לכן זה לא בדיוק ISA של MIPS, אבל זה עוד נספח קטן בספר של MIPS שמגדיר מה קורה ב-CP0. אבל טכנית זה לא חלק מה-ISA. זה בעצם אומר, איזה pending interrupts יש לנו? לכל יש לנו 8 priorities, 8 רמות שונות מ-0 עד 7, ולכל רמה אנחנו מדליקים ביט אם יש interrupt בפריוריטי כזה שממתין לדיבור. בסדר? אז זה בעצם מופיע בקוז רג'יסטר. ויש לי עוד ביט אחד, זה משהו מאוד טכני. בעצם, אז זה שואל את השאלה, לאן אני צריך לחזור כשאני חוזר מטיפול באינטראפט? לאיזה פקודה? ואז יש לנו איזשהו מקרה לא כל כך נעים שנובע מהבראנץ' או ליתר דיוק, מהבראנץ' דיליי סלוט. אם האקספשן קרה בבראנץ' דיליי סלוט, הטיפול שלי בכתובת חזרה צריך להיות שם. בסדר, ואז יש לי ביט פה. כשאני חוזר מהאינטראפט, אני צריך להסתכל על הביט הזה ולפי זה להחליט האם אני חוזר ל-APC או שאני חוזר ל-APC מינוס R. בסדר, בשביל זה הביט הזה נוח. אז זה קצת מלוכלך, אבל מה לעשות? זה התשלום שאנחנו משלמים על מנגנון יותר יעיל של branches.
כן. עניין למשל של חלוקה לאפס. כן, אז יש, יש בעצם לגבי חלוקה לאפס, יש עוד אקספשן שנקרא, נקרא חלוקה לאפס. כן. מה זה הבי הזה? הבי הזה אומר, האם האקספ... הוא דלוק אם האקספשן קרה בתוך דילי סלוט של בראש. כי החזרה, החזרה מהאינטראפטיה שלי. בסדר? בעצם החזרה צריכה להיות לטארגט של הבראש. בסדר? אז, אז לגבי חלוקה, כן, לא ציינתי חלוקה, כי אנחנו לא דיברנו באמת על הוראה של חלוקה. אבל במיפס כמובן יש הוראות של חלוקה, של אינטג'רס, יש, יש בה floating point unit, עם עוד register file של floating point register. לא, לא חלק מהקורס הזה. כן. אמרת שהטיפולים זה בתוך ה-interrupt בתוך branch. אמרת הטיפול הוא שונה, נכון? החזרה, החזרה מ-interrupt שונה אם ה-interrupt קרה בתוך ה-delay slot של ה-branch. איך אתה תדע מה אתה שואל של ה-branch? אני אצטרך לבצע את ה-branch הזה מחדש. אני אשחזר את ה-state ואני אבצע את ה-branch מחדש. אז לכן זה יהיה, לא יהיה EPC, אלא זה יהיה EPC מינוס 4. אני אבצע את ה-branch מחדש. בסדר? אז זה ההבדל בחזרה. סתם כבר השתרה. אתה צריך לשמור את כל הסטייט, את כל הרגיסטרים בתוך ה... שאלה מה קורה בעצם, איזה סטייט אני שומר בדיוק כשאני חוזר מאינטראפ, בואו נראה את זה אחרי הפסקה. טוב, בואו נתקדם. בואו נתקדם. האם יש שאלות לגבי הרגיסטר הזה, לגבי ה-cause register? כן. יש שאלות? יש שאלות? לגבי הפנדינג אינטראפס. אז בעצם מה שאני אמרתי עכשיו, שוב, אני אפרט על זה יותר בהמשך. יש לנו 8 רמות של אינטראפס בהגדרה של ה-CP0, והרגיסטר הזה בעצם לכל רמה של אינטראפס מ-0 עד 7 הוא אומר האם יש אינטראפס אחד או יותר מהרמה הזאת שמומתין לטיפול. אז זה מה שהביטים האלה מסמנים. עכשיו בעצם מה שממומש בחומרה של CDFS זה priority queue. לכל אינטראפט חומרתי, למעשה מספר הקו מגדיר priority. אז לכן אני בעצם יכול לדעת איזה עוד אינטראפטים יש לי בתור הזה שנותנים לטיפול. בסדר, אז חלק יכולים להיות software interrupts, חלק יכולים להיות hardware interrupts. בדרך כלל hardware interrupts יש priority יותר גבוה. והדבר הזה יחסית פלואידי ב-CDFS. אני יכול לעשות דיזיין של CDFS אחר ששם הטיפול באינטראפס, למשל הפריוריטיזציה שונה. למשל, כמה קווים חומרתיים יש לי ב-CDFS, זה לא בדיוק מוגדר בספר ההוראות של MIMS. ומוטב שכך. בעצם, המתכננים של MIMS רצו שהגרעין, ה-instruction set, יהיה מוגדר וקבוע. ודברים מסביב שהם נועדו לפריפרלס, כיוון שהם ידעו שהמעבד שלהם ילך אחרי זה לנתבים ולמקררים ולכל מיני מערכות כאלה שהצרכים שלהם יכולים להיות מאוד שונים. למשל, בקר במכונית ובקר ומעבד ג'נרל פרפוס, יש להם צרכים שונים. אז לכן ה-CP0 הזה הוא לא בדיוק מוגדר בצורה חד משמעית בספר הראש של מימס, ולכן יש גם כל מיני גרסאות שלהם. בסדר? אין יותר מדי גרסאות של ה-ISA של MIMS. זה ה-ISA מגרסה מסוימת, זה מה שזה, הוא לא משתנה. בסדר, בואו נעבור לרגיסטר הבא, רגיסטר שנקרא Status Register, alias SR. עוד פעם, זה רגיסטר על ה-CTFS. אני צריך להשתמש בפעולת Move בשביל להעביר אותו ל-General Purpose Register של MIMS עצמו. אז פה יש לנו גם כן שדות, יש לנו שדה מ-8 עד 15, רוחב של 8 ביט, שנקרא Interrupt Mask. עכשיו, Interrupt Mask, אם אני כותב 0 לאחד מהביטים פה, Interrupt ברמה שמתאימה לביט הזה, לא יבוצע. עד שבשדה הזה כתוב 1. בסדר, אז באמצעות Interrupt Mask אני יכול לשלוט, אני יכול לעשות Enable ו-Disable לטיפול באינטראפטים ברמות שונות. למשל, אני עכשיו באיזשהו קטע קריטי של קוד, אני לא רוצה להקשיב לאינטראפטים תוכנתיים, ואני אפילו לא רוצה להקשיב לאינטראפטים של חומרה מרמה מסוימת, אלא אם כן מישהו לחץ על כפתור ריסט, וזה אינטראפט שאני חייב לענות לו, ואז אני אענה לו. בסדר?
אז זה interrupt mask. בעצם בצורה כזאת אני יכול, לשלוט על בעצם, על טיפול או אי-טיפול באינטראפטים ברמות שונות. יש לי עוד ביט אחד שזה בעצם כמו כזה שלטר, כן? כמו מפסק מאסטר לטיפול של האינטראפטים. אם אני כותב פה אפס, זה אומר שאף אינטראפט לא יטופל. בסדר? וכשקורה אקספשן, APC לא יעודכן. מתי אני בעצם רוצה להוריד את השלטר הזה? כשאני נכנס לתוך טיפול באינטראפט. בסדר, אז בזמן שאני מטפל באינטראפט, אני לא רוצה שיהיה כינון של קריאות של אינטראפט הנדלר. בעצם אינטראפט הנדלר זה קוד כזה מיוחד שהוא שאני לא יכול להרשות עליו רקורסיה. בסדר, אז לכן אני בעצם, הדבר הראשון שאני עושה כשאני נכנס לטיפול באינטראפט, אני מבטל טיפול באינטראפט עם אחרת. כלומר, מבטל עד להודעה חדשה. כשאני יוצא מטיפול באינטראפט, אני מחזיר את זה חזרה. אם יש לי באג בתוך הקוד הזה ואני לא החזרתי את הטיפול באינטראפט, המערכת תיתקע. למשל, המקלדת לא תגיד. בסדר? אז זה בעצם, זה הביט של אינטראפט אנייבל. יש פה עוד ביטים שאני לא מספר לכם עליהם. אבל למשל, יש פה ביט שאומר האם אני נמצא עכשיו ביוזר מוד או בקרנל מוד של מערכת הפעלה. יש פה עוד ביט אחד שאומר את זה בעצם. ההבדל בין יוזר מוד לקרנל מוד הוא הבדל חומרתי. הוא בעצם מקודד לתוך, הוא בעצם מוכרות בחול של הסיליקון של המעבד. כן. למה שהמפסו עשה את זה אוטומטית? להעביר את ה-EFS במידה ויש לך נגיד חסימה רצונית. מה המפסו עשה? שיעביר את ה-EFS שדיברנו להעלות אותו ולהעביר אותו. אז אנחנו נראה בדיוק איך קורה הטיפול באינטר. בסדר? אז אם אני לא עונה על השאלה הזאת, אז תשאל אותה. בסדר? עכשיו, בעצם, אם יש לנו כאמור אינטראפט ברמה מסוימת שעשיתי לו דיסייבלינג, הוא ייכנס לתוך התור שלו, שמתאים לפריוריטי שלו, אני לא אטפל בו, הפנדינג ביט מתאים, נגיד נכנס לאינטראפט ברמה 0, הפנדינג ביט הזה יעלה ל-1, אבל הוא לא יטופל, עד שאני מעלה את הביט הזה ל-1, וכמובן שאינטראפט enable גם כן עולה ל-1. בסדר? ברגע שאני מאפשר חזרה את המסכה, ה-CP0 מסתכל על איזה אינטראפטים יש לו ב-Priority Queue, וברגע שהמסכה של הרמה הכי נמוכה שיש בפנדינג אינטראפט, רמה הכי נמוכה זה אומר פריוריטי הכי גבוה, ברגע שמסכה של רמה הכי נמוכה שיש בה פנדינג אינטראפטס עלתה ל-1, אני מיד מתחיל לבצע את האינטראפט הזה. בסדר, זה בעצם זה מה שקורה בתוך ה-CP0. עכשיו בואו בעצם נסתכל על, עוד פעם, אני רוצה לחדד את ההבדל בין exception ל-function code. אז קודם כל כשיש לנו function code, function code זה שבירה יזומה של ה-control flow של הקוד, נכון? אני עושה את זה באמצעות פונקציית JAL, נכון? זה כמו פונקציית JAL עם שבירה של ה-return address. אז בעצם ה-return address, שזה רגיסטר על ה-register file, רגיסטר מיוחד, 31, שישמור לי את המקום שאליו אני צריך לחזור, נכון? והפקודה עצמה, יש בה שדה של target, נכון? זה JAL לtarget. מסכימים? כמו JAL. ולמעשה ה-PC שאני קופץ אליו, כתוב בתוך הפקודה. זה לא בדיוק ככה, כי יש לי עוד 4 ביט של ה-PC הקודם, נכון? כי הטארגט הוא לא באמת תופס את כל מרחב הכתובות. אבל בעצם אני כמתכנת, אני אומר לאיזה target לקפוץ, נכון? אני כותב את זה בקוד. וה-return address כאמור נכנס ל-array. חזרה באמצעות JR. JR על רגיסטר. ה-return address שמור ברגיסטר, אז בדרך כלל אני אעשה חזרה עם הרגיסטר הזה R-A. חזרה ל-PC פלוס R, לפקודה הבאה. נכון? זה מה שקורה ב-function call. מה שבעצם מיוחד ב-function call שהוא יזום. אני רוצה לעשות אותו. מה ההבדל ב-exception או ב-interrupt? בעצם אין לי קריאה מפורשת של פונקציה, נכון? אין לי שום פקודה שאומרת JAL, נכון? או JAL. זה לא כתוב ב-instruction code, נכון? אין לי שום מקום בזיכרון הפקודות שאומר לי עכשיו תקפוץ לשגרת טיפול באינטראפטים. עכשיו,
אם אין שום מקום שכותבת כתובת הטארגט, אז הטארגט הוא קבוע. עכשיו, הטארגט הזה זה משהו שתלוי במימוש של ה-CP0. בדרך כלל זה הכתובת שכתובה פה, בכל מיני מסמכים תראו וריאנטים על הכתובת הזאת, אבל בדרך כלל זה משהו בחלק הגבוה של הכתובות. בעצם כתובות מ-0 עד 0.7, FFFFF בעצם. החצי התחתון של מרחב הכתובות מיועדים ליוזר, והחצי העליון מיועד למערכת הפעלה. אז זה בעצם כתובת ראשונה במרחב הכתובות של מערכת ההפעלה. או כמעט ראשון, כן? יש פה 80. עכשיו יש שם עוד שם סקף, ומכתובת 80 במרחב, בסגמנט של מערכת ההפעלה, יש לי תחילת השגרה לטיפול באינטראקציה. בסדר? אז ה-PC מתעדכן בקריאה לפונקציה לפי הטארגט שאני תכנתתי, בקריאה לאינטראפס תמיד לכתובת הזאת. בסדר? בלי יוצא מזה. ואם אין בכתובת הזאת אינטראפט הנדלר, אז אני בבית. בעצם המחשב יבצע סתם משהו, סתם איזשהו קאפג', נכון? עכשיו, מה קורה עם ה-return address? אני לא יזמתי את הקריאה, נכון? כשיזמתי את הקריאה, ה-return address עם תקודת GIL הלך לרגיסטר מספר 31. עכשיו אני לא יזמתי את הקריאה, אז לכן יש לי רגיסטר מיוחד ששומר את ה-return address, וקוראים לו EPC, הוא לא יושב על ה-VIPS, הוא יושב על ה-CPFS. בסדר? עכשיו, כשקורה אינטראפט, וזה לשאלה שנשארה פה, החומרה אוטומטית עושה דיזייבלינג לאינטראפט. כי אילו הייתה לי, אילו הייתי צריך לבצע הוראה בקוד של דיזייבלינג של אינטראפט, מה היה קורה אם אינטראפט היה לי בא בדיוק בזמן שאני מבצע את ההוראה הזאת? לא טוב, נכון? כי זה לא באמת, אני לא יכול לעשות את זה בפקודה אחת. אני צריך לקרוא את הרגיסטר לתוך ה-MIPS, לעשות עליו איזושהי פעולה לוגית של מיסוך, לכתוב חזרה, אם בזמן זה בא אינטראפט, אז אני בבעיה. אז לכן זה קורה בעצם אטומית בתוך החומרה. זה לא משהו שיכול להזדחל לו עוד איזשהו איבנט בזמן שזה קורה. אז לכן זה בעצם פעולה אטומית. היא קורית לפני שאני מעדכן את ה-PC. כן. זה קורה הבדיקה של איזה אינטראפט? בשלב שהוא בודק. איזה סוג של אינטראפט? אז בעצם השאלה הייתה, איך אני יודע בעצם בשגרה הזו של הטיפול לדעת באיזה אינטראפט לטפל? למעשה, יש מימושים נוספים למנגנון הזה של אינטראפט, עם מנגנון שנקרא אינטראפט וקטור, שבזמן שיש לי אינטראפט יש לי גם איזושהי כתובת שאני הולך איתה לטבלה, ומתוך הטבלה אני בוחר כתובת של שגרת הטיפול, לא במיפס. במיפס יש כתובת אחת, זו הכתובת הזאת, לשגרת הטיפול, ואז שם בתוכנה אני עושה switch statement גדול. אני מסתכל על הרגיסטר של, שמכיל לי את הסיבה לאינטראפט, ולפי זה אני מחליט לאיזה סאב-רוטינה בתוך הרוטינה הזאת לקפוץ. בסדר, אז יש שם בעצם switch statement ענק. לא הכי אלגנטי, אבל מאוד ספרטני כמו שהכל במיפס. בסדר, וזה, יש איזשהו יופי בפשטות הזאת. בסדר, אז שוב, כאמור, החומרה של ה-CP0 עושה מיסוך אוטומטי ל-IFS, היא עושה לו דיזייבלינג לפני שאני נכנס לשגרת הטיפול באינטראפט. בסדר? אבל אני חייב, אני השגרה חייב לעשות לו re-enabling מחדש. בסדר? עכשיו, יש לי פקודה מיוחדת, היא חלק מה-ISA של MIPS שנקראת RFE, או בגרסאות יותר מתקדמות של ה-instruction set, היא נקראת E-RED, Exception Return, או Return from Exception. היא בעצם פקודה שמשחזרת את ה-Interrupt Enable לפני שאני חוזר לכתובת. אז בעצם E-RED או RFE זה כמו GIR. היא עושה GIR, אבל רגע לפני שה-PC מתעדכן אני עושה Interrupt Enable. למה אני צריך פקודה מיוחדת? למה אני לא עושה קודם כל, אני אעדכן את הרגיסטר ואז אני אעשה חזרה? אם מתקבל אינטראפט בזמן שאני עושה את זה, אז אני בעצם יצרתי כינון של אינטראפט, וזה משהו שאני לא יודע לטפל בו. אז לכן אני צריך פעולה אטומית, לא ניתנת לחלוקה, שבזמן העדכון של ה-PC, או רגע לפני העדכון של ה-PC, לסייקל הבא בעצם מחזירה לי את
אינטראפטנבל לך. בסדר? זה חייב להיות בפקודה, פקודה חדשה. תהיה לי פקודה אחרת שעושה את זה. פקודת JR רגילה לא עושה את זה. בסדר? אז למעשה עכשיו עוד דבר נוסף שהוא נורא חשוב. כשאני קראתי לפונקציה, אני הקומפיילר או אני המתכנת, אני ידעתי שאני הולך לקרוא לפונקציה. אז אני יצרתי פרולוג ואפילוג ששומר לי סטייט בצורה מסודרת, נכון? ואחרי זה משחזר את הסטייט ברגע שאני חוזר, חוזר מהקריאה לפונקציה, נכון? וחלק מהשחזור של הסטייט היה, היה תפקידו של הקולר לשחזר ולשמור, וחלק מהסטייט היה, היה תפקידו של הקול, נכון? הייתה לנו קונבנציה כזאת. עכשיו פה, האינטראפט הזה בא לי איפשהו באמצע הדברים שאני עושה, אני לא יודע מתי, אני לא יזמתי אותו. הסטייט מבחינתי, כל הרגיסטרים, כל מה שיש במעבד, זה סטייט שהתוכנית שרצה עכשיו עלולה להשתמש בו, נכון? אז אין פה עכשיו חלוקת תפקידים בין הקולר לכולי, כי אין קולר. הקולר זה, זה החומרה החיצונית, נכון? זה ה-CPFS. אז לכן, ברגע שאני עושה, לפני שאני עושה משהו בשגרת טיפול באינטראפטים, אני צריך לשמור את כל הסטייט, את כל הרגיסטרים, חוץ מאיזשהו אקספשן שאני אציין, שהוא גם כן קונבנציונלי. אני צריך לשמור את כל הרגיסטרים לסטאק, אחרי זה לעשות מה שאני צריך לעשות ולשחזר את הרגיסטרים לפני שאני חוזר. בסדר? עכשיו, זה לא יהיה אותו סטאק, זה יהיה סטאק של מערכת הפעלה. בסדר? כן. אם יש לי אקספשן, מה קורה, מה קורה כשיש לי איזושהי פקודה שגרמה לאקספשן, מה יקרה בפייפליין? הפקודות, בעצם הפקודות הבאות שקרו ב... אתה בעצם לא יהיה להם שום אפקט, כי בעצם זה כמו ג'אמפ. טיפול באינטראפט זה כמו ג'אמפ. אתה יודע על זה שג'אמפ קורה בשלב של אינסטרקשן דיקוד. בסדר, אז בעצם זה יקרה פלאש רגיל של הפייפליין כמו שקורה בג'אמפ. בסדר, זה לא, זה אין פה איזשהו מקרה נוסף. קריאה אינטראפט זה כמו ג'אמפ. בסדר? רק בעצם היא לא כתובה בקוד, היא יזומה מבחוץ. אז כאמור, אנחנו צריכים לשמור, אנחנו, האינטראפט הנדלר, צריכים לשמור את כל הסטייט של התוכנית שאנחנו עצרנו, חוץ משני רגיסטרים, 26 ו-27. פשוט קונבנציונלית, הרגיסטרים האלה הם שמורים על ידי מערכת ההפעלה, על ידי קרנל. ולכן הם גם נקראים K0 ו-K1, K מקרנל. בעצם אנחנו המשתמשים, בעצם ברי תמותה שעובדים ב-user mode, אנחנו אסור לנו להשתמש ברגיסטרים האלה. לא שהחומרה אוסרת לנו להשתמש ברגיסטרים האלה, אבל אם נשתמש בהם ובא אינטראפט, אף אחד לא מבטיח שבחזרה מהאינטראפט הרגיסטרים האלה יחזרו לאותו סטייט. בסדר? זה רגיסטרים שהאינטראפט הנדלר לא דואג לשמור אותם. בסדר, אז לכן הם בעצם הם שמורים לקרנל. כשאני מערכת הפעלה, אני יכול להשתמש בהם חופשית. למעשה, לקרנל מוד יש עוד שני רגיסטרים נוספים. שוב, זה קונבנציה. אבל זה קונבנציה, בעצם אין שום דבר בחומרה שבודק את זה, שעושה לזה אינפורסמנט, רק מי שכותב את האינטראפט הנדלר מודע לקונבנציה הזאת, ולכן הוא יכול לדרוס לנו את הרגיסטרים האלה בלי לדאוג לשמור אותם. אז אנחנו שכותבים פרוסדורות ב-user mode, כדאי לנו בעצם לא להשתמש ברגיסטרים, כי אין לנו שום דרך לדאוג לאינטגריטי שלנו. בסדר? עכשיו, זה בעצם חזרה טיפוסית שיש לנו מ-interrupt handler. בעצם ברגע שאני סיימתי לטפל ב-interrupt, בדרך כלל יש לנו קוד כזה. אנחנו מעבירים ל-K0 את EPC. למה אני משתמש ב-K0? כי אני לא צריך לשמור אותו. לפני זה אני כבר החזרתי חזרה את הסטייט של כל המכונה שלי. בסדר? את כל הרגיסטרים החזרתי. ועכשיו אני מעביר EPC מ-CP0 לרגיסטר K0. אני קורא לפקודת RFE ואחריה JR על K. בסדר, עכשיו,
מה ש... בעצם זה גם מסביר למה אני צריך רגיסטר K0, כי עכשיו אני שרזרתי את כל הסטייט, אבל איפה אני אשמור את ה-Return Address? אם אני החזרתי את כל הסטייט? אין לי מקום, אין לי רגיסטרים, אז אני צריך לפחות רגיסטר אחד שאני לא מחזיר בסטייט של, של, של התוכנית שעצרתי. אז זה, זה מסביר למה בעצם כשאני בא לכתוב קוד אמיתי, אני חייב רגיסטר כזה. בסדר, אז לכן הקונבנצר נתנה לי שני רגיסטרים כאלה שמיועדים לשימוש של הקרנל. בסדר? כן. זה יכול להיות לא פשוט? לא הבנתי למה צריכים לך? למה צריכים K0? קודם כל, אפשר להגיד תשובה פשוטה למה צריכים K0? כי אפשר להגיד, ככה זה כתוב בספר, כן? ככה החליטו על הקונבנציה, ומי אנחנו בשביל להתווכח את זה. נגיד, 90% מהעולם כותב ככה קוד, אז גם אנחנו נכתוב. אם אנחנו רוצים להיות compatible. אבל מאחורי כל קונבנציה, בדרך כלל יש איזשהו רציונל. ורציונל הזה אומר שפה בעצם, באזור הזה של הקוד, לפני שאני חוזר מהאינטראפט הנדלר, אני החזרתי את הסטייט של תוכנית שאני עצרתי. הסטייט הזה כלל את כל הרגיסטרים. אבל עכשיו אני צריך להעביר לאחד מהרגיסטרים כתובת חזרה ולעשות אליה ג'ה. לעשות אליה ג'ה. אז על איזה רגיסטר? אני כבר שחזרתי את כולם. אין לי רגיסטרים פנויים, נכון? אז לכן אני צריך רגיסטר פנוי שאני לא משחזר לו סטייט. וזה מה שזה אומר שאף משתמש לא ישתמש בו. כי אם אני לא מחזיר לו סטייט, אז האינטגריטי שלו לא תשמר בזמן קריאת... קריאת אינטראפטים. אז לכן יש רגיסטרים, אני חייב לפחות אחד. הקונבנציה אמרה, קחו שניים. בסדר? כן. כי אתה רוצה להיות, מאוד מינימליסטי, מספיק כנראה אחד, אבל אתה רוצה, אולי לטפל בעוד מקרים שבהם, אתה נגיד צריך לעשות, לא יודע, לעשות עוד איזושהי פעולה שמצריכה רגיסטר. זה רק מקרה טיפוסי אחד שמראה שאתה צריך לפחות רגיסטר אחד, אז קח שתיים. שיספר, זה לא מגבלה כזו גדולה. בסדר, כן. השמירת רגיסטרים כשאתה קופץ להפקה, זה משהו שאתה צריך לחזור, אבל אתה לא משתמש ב-CPFS ברגיסטרים האלה. כי אמרת שיש להם רגיסטרים שם. כן, כמובן, שמירה ופילינג וספילינג של רגיסטרים, הם מתכוון רק לרגיסטר פייל של הריבס. אבל למה צריך? כי אתה לא משתמש בהם ב-CPFS. כמובן שאני לא משתמש בהם ב-CPFS, הקוד הזה רץ על המיפס. מה ש-CPFS עושה בסך הכל הוא מעדכן לי את ה-PC. כשקורא אינטראפט, האינטראפט הנדלר לא רץ על ה-CPFS. CPFS זה לא מאבד. אין לו execution, אין לו pipeline, הוא לא יכול להריץ פקודות. אין לו instruction memory. מי שיכול להריץ קוד, זה חשוב, אם זה לא היה מובן, אז אני מתנצל. CPFS לא יודע להריץ כלום, הוא לא יודע להריץ פקודות. כל הפקודות רצות על ה-NIPS. כל הפקודות רצות על ה-NIPS. מה ש-CPFS בסך הכל יודע לעשות, הוא יודע להתקן לי את ה-PC. NIPS, כל קלוק, כשאני מוצא אותו מריסט, כל קלוק הוא מריץ מה שה-PC מצביע. ועכשיו CPFS יכול להחליט שפתאום ה-PC שלי יצביע על משהו אחר. זה נקרא תיקון באינטראפט. אני כאילו שקראתי לשגרה, כאילו שקראתי לפונקציה. רק הפונקציה הזאת יושבת בכתובת מיוחדת באזור של מערכת הפעלה שלי ונקראת אינטראפט הן. אבל זה בדיוק כמו ביצוע קוד רגיל על המיפס. בסדר? שאלה? בשיעורי בית הזה היה משהו שמוזר במה ששאלה, שיש את הפייפליין, ואז ברגע שהוא כבר רואה שיש אינטראפט, אז יש כבר כמה פקודות בפייפליין שלכאורה לא אמורות להתבצע. אז הוא עושה פלאש לכולם, או שהוא מבצע נגיד שתיים כל השקודות אחרי שהוא כבר חופץ לאינטראפט? אינטראפט זה כמו ג'אמפ. אינטראפט זה כמו ג'אמפ. אז כשקורא ג'אמפ, אנחנו בעצם... כשקורא אינטראפט חומרתית, אתה הורג את כל הפקודות שנכנסו לפייפליין ולא אמורות. כן. כי אחרת זה לא תקין. בסדר, כן. RFV יודע לעלות... הוא יודע להעלות את ה-Interrupt Enable לאחד, ובפועל כותבים אותו כאן ב-Delay Slot של ה-GR. בסדר? ל-GR יש Delay Slot כמו לברנץ', אז הוא מתבצע למעשה, הוא מתבצע לוגית לפני, אבל בפועל בקוד אחרי. אז זה אחרי מודל סף. כן. בסדר? אחרת זה לוגית. עוד שאלות? עכשיו, בואו נדבר קצת על צרכים נוספים של המערכת הפעלה. בסדר, עכשיו אנחנו
מערכת הפעלה זה לא קדם לקורס הזה, אבל בואו לפחות בצורה עקרונית נבין איך עובדת מערכת הפעלה טיפוסית. בדרך כלל מערכת הפעלה של כל מחשב נורמלי יכולה להריץ כמה דברים במקביל. עכשיו מה זה אומר במקביל? יש לי רק מעבד אחד. אני יכול להריץ למשל על המחשב הזה לעשות עכשיו מלא אפליקציות במקביל, נכון? יש לי כמה חלונות פתוחים, יש לי אפליקציה שנקראת Finder, יש לי אפליקציה שנקראת PowerPoint, יש לי אפליקציה שנקראת QuickTime, עוד מלא אפליקציות נוספות. איך הדבר הזה רץ במקביל? יש לי מעבד נגיד שנקרא MIPS, הוא יודע לבצע כל פעם פקודה אחת, הוא לא מעבד מקביל, נכון? זה שיש למחשב הזה ארבע קורים, ארבע מעבדים למעשה, בואו נתעלם מזה, נגיד יש לי מעבד אחד MIPS, הוא עדיין יכול להריץ הרבה אפליקציות במקביל, נכון? אז כל העניין זה שזה לא באמת רץ במקביל על כל אחד, זה רץ סדרתית, כי המעבד הזה יודע לבצע רק פקודה אחת ליחידת זמן. בסדר, איך אני עדיין מקבל רושם שהדברים רצים במקביל? עכשיו, יש משהו שרץ ברקע, שנקרא מערכת הפעלה. מה שהדבר הזה עושה, הוא נותן, בעצם כל הזמן עוצר את התוכנית שלי, ואחרי זה נותן לתוכנית אחרת לרוץ קצת, אחרי זה עוצר גם אותה, הוא נותן לתוכנית שלישית לרוץ קצת, אחרי זה עוצר אותה, מחזיר בקרה עוד פעם לתוכנית שלי, וככה אנחנו כל הזמן רצים ונתקעים, רצים ועוד פעם נתקעים. בסדר? זה בעצם, זה מה שנקרא preemptive multitasking. כלומר, יש איזשהו שוטר שעומד למעלה, והוא בצורה יזומה לפי יוזמתו, עוצר ביצוע של תוכנית. זה לא שאני התוכנית צריך להיות עדיף ולתת גם לאחרים לרוץ. גם אם אני מאוד, מאוד, מאוד לא עדיף ואפילו חצוף, מישהו יעצור אותי וייתן למישהו אחר לרוץ. אני כמובן יכול לבקש ממערכת הפעלה פריוריטי יותר גבוה לפרוסס שלי, לפרדים שלי, ומערכת הפעלה יכולה לשקול לפי השיקולים שלה, בעצם במנגנון שנקרא סקדולר, האם באמת לענות לבקשה הזאת או לא, וכמה פלחי זמן מכל הזמן שהמעבד יכול לרוץ, כמה לתת לתוכנית שלי. אבל זה כבר דיטלס. מה שבעצם זה אומר שמערכת הפעלה זה משהו שצריך בצורה יזומה, כל פרקי זמן קצובים, לעצור תוכנית שרצה, להחזיר בקרה למערכת הפעלה, ואו להריץ את התוכנית הזאת, או להריץ תוכנית אחרת. בסדר? עכשיו, איזה מנגנון יחיד יש לנו להתערבות כזאת? יש לו רק מנגנון של אינטראפט, נכון? מה שמחזיר בקרה למערכת הפעלה בצורה שלא דורשת שיתוף פעולה של התוכנית, זה רק מנגנון של אינטראפט, נכון? יש גם מערכות הפעלה פרימיטיביות, שבמשל מה שנקרא non-preemptive multitasking, כמו גרסאות Windows למיניהם עד גרסה 3 נדמה לי ומשהו, שעבדו במנגנון לא פרימיטיב, ואז אם אני כתבתי תוכנית גרועה, הכל נתקע. כי אני לא מחזיר בקרה למערכת הפעלה, ומערכת הפעלה לא יכולה לקחת בכוח בקרה. אז לכן כל מערכת הפעלה נורמלית מממשת preemptive multitasking, הוא עולה קצת יותר תקורה, כי אני צריך מדי פעם לייצר אינטראפטים, מדי פעם זה אומר אלפי פעמים לשנייה, לפעמים, ובשביל זה אני צריך מנגנון של שעון, אני צריך מנגנון של טיימר שמייצר אינטראפט של טיימר. בסדר, למעשה טיימר אינטראפטס מיועדים במיוחד לדברים כאלה. בסדר? עכשיו יש עוד שימושים לטיימר. למשל, תחשבו שאתם משדרים את המחשב שלכם, נגיד לחלל, או לאנשהו שאתם לא בדיוק שולטים עליו. וקרה משהו, קרה איזשהו באג. או שאתם כתבתם תוכנית גרועה, או שיותר, במקרה יותר טיפוסי, למרות כל הרידנדנסי שאתם הכנסתם בתוך החומרה עצמה וכל המיגונים שאתם עשיתם מקרינה, לא יודע, הגיע איזשהו נגיד פרוטון מהשמש, פגע לכם בזיכרון, הפך ביט ממצב מסוים לביט אחר, והתוכנית נתקעה. מה עושים? שגרתם לוויין בעלות של, לא יודע, 100 מיליון דולר, והוא יושב שם עם תוכנית תקועה, נכון? אתם לא יכולים לתקשר איתו כי המחשב נפל. אז אתם צריכים מנגנון, איזשהו מנגנון של קיפ עליי. עכשיו, בעצם יהיה לכם חומרה חיצונית, שמה שהיא עושה בעצם זה כמו כזה מנגנון של self-destruction, כן? רק פה הוא בדיוק פועל למטרה הפוכה. איזשהו מנגנון שיעשה ריסט לכל המערכת, אלא אם כן אתה עצרת את הריסט. והמנגנון הזה יעשה ריסט עם טיים-אוט של דקה.
אז אם במשך דקה אתה לא עצרת את הריסט, המחשב יעשה לעצמו ריבוד. בסדר? ואז אם הוא לא נפגע, הוא פשוט יתעורר מחדש, וכנראה הכל יעבוד מחדש כמו שצריך. אז יש לך אינטראפט של שעון, ואתה צריך להגיב לאינטראפט הזה ובעצם לעצור את המערכת הזאת של, של הריסט. אם המחשב נתקע והוא לא עצר, אז אחרי דקה הוא יעשה ריבוד. בסדר, זה עוד שימוש למנגנון של הטיימר. נכון, ברגע שאתה מטפל באינטראקט, אתה עושה דיסייבל לטיפול באינטראקטים. בעצם אני יכול להפעיל איזה טיימר, אם אני נכנס לאיזה חריגה שהיא ארוכה, זה טיימר שכאילו לא יכול לעבוד. מה קורה כשהטיפול שלי באינטראקט הוא ארוך? By definition, אתה רוצה שהטיפול באינטראקט לא יהיה ארוך. כי אם אתה, אם, בעצם אם הטיפול שלך באינטראפט הוא ארוך, זה אומר שכל שאר הדברים נתקעים. אז אתה רוצה שהמחשב יגיב מהר למשל על הקלדה במקלדת. זה אומר שבפועל טיפול באינטראפט צריך לקחת מיקרו שניות בודדות, אולי, לא יודע, עשרות מיקרו שניות. אם נגיד יש לך latency של, נגיד, של 10 מילי שניות, אתה כבר מיד רואה שהמחשב מגיב לאט, שהמקלדת בקושי זז, נכון שהעכבר בקושי זז. אתה באמת צריך latency נמוכה לדברים אינטראקטיביים. אז אכן טיפול באינטראפט צריך להיות בינתיים, צריך להיות מאוד מאוד קצר. זה לא בעיה למחשב שרץ בתדר של גיגהרץ, זה קצת יותר בעיה למחשב שרץ בתדר נגיד של 100 מגהרץ. שוב, יש הרבה מגבלות יותר מחמירות על מה אפשר לעשות בשגרה הזאת לטיפול באינטראפט. בסדר? כן. מה שנתקע לתוך אינטראפט בסופו של דבר, אפשר לעשות? אם המחשב נתקע בתוך אינטראפט, אז בדרך כלל הפתרון זה לדחוס על הכפתור. אמרת שאין פתרון שם, כאילו צריך להיות... בעצם אינטראפט זה רמה הכי נמוכה שבה אני יכול להיות בביצוע, בעצם בהיררכיה הזאת של מערכת הפעלה, זה רמה הכי נמוכה. אם שם משהו, בעצם רמה יותר נמוכה זה הברזלים עצמם, נכון? אם שם משהו נתקע, אז אין לי שום מנגנון שיכול להוציא מהיררכיה מהבוסס, נכון? אז המנגנון היחיד זה כפתור חומרתי שאומר למעבד ריסט. אז בסיפור שלי של החלל, יש מנגנון שאומר כל הזמן, אני בעצם כל הזמן מאיים עליי בריסט. ויש לי מנגנון לעצור. בעצם להתחיל את הקאונטר שלו מחדש. ברגע שמשהו נתקע ואני לא עצרתי אותו, אז הוא יעשה לי ריסט. ברור למה צריך לזה, נכון? כי בעצם, כי אם משהו נתקע, זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה, שמישהו יעשה לי ריסט. אבל אין לי יד שיכולה להגיע לנגיד, לא יודע, למסלול גאוסטציונרי ולחוס לי ריסט על המעבד, נכון? אז יש מנגנון נפרד שעושה את זה. בסדר? אז עוד פעם, חזרה לכדור הארץ, איפה למינס שלנו, או ל-CPFS, ליתר דיוק. בעצם יש לנו עוד שני רגיסטרים, אני עכשיו רוצה לספר לכם איך ממומש המנגנון הזה של הטיימר אינטראפט. אז יש לנו עוד רגיסטרים שלא דיברנו עליהם ב-CPFS, אחד מהם נקרא count, שני מהם נקרא compare. רגיסטר מספר 9 ומספר 11. זה שוב גם כן דברים סטנדרטיים שמוגדרים ב-CPFS. זה לא חלק מה-ISA של MIPS, זה נמצא באיזשהו אפנדיקס שמדבר על CPFS. אז בעצם הרגיסטר הזה count, בעצם הוא מחובר לחומרה שמחוברת לשעון שמחולל את התדר של כל המערכת שלנו, והוא, מה שהוא יודע לעשות, הוא יודע בצורה אוטומטית להגדיל את הערך של הרגיסטר. בסדר? בעצם כל פעם מעלה אותו באחד, כל כך וכך יחידות זמן, זה בדרך כלל מיקרו שניות, אפילו פחות, הקאונט עולה באחד. וזה כבר תלוי מאוד בפרטים של המימוש של החומרה. בסדר, אז לכן זה לא בדיוק מוגדר באיזה תדר רץ הקאונט הזה. אבל תחשבו נגיד שכל, נגיד שהוא עובר אינקרמנט של מיליון פעמים בשנייה. כלומר, כל מיקרו שנייה הוא עולה באחד. בסדר? אז זאת יחידת הזמן שלנו, מיקרו שנייה. ועכשיו יש לי רגיסטר נוסף שנקרא compare. ואני אכתוב שם למשל מספר 10. אז מה ש-CPFS ידע לעשות, הוא כל הזמן יסתכל על הקאונט והוא ישווה אותו לקומפר. ברגע ששני הרגיסטרים האלה זהים, יש להם ערכים זהים, הוא יאפס את הקאונט ויחולל אינטראפט. בסדר? אז אם שמתי 10, כל כמה פעמים יש לי אינטראפט? כל 10 מיקרו שניות, נכון?
אם אני שמתי שם 100, אז כל 100 מיקרושניות. אז זה בעצם קובע את התדר של האינטראקציה לשם. כן. אני מתכנן. כלומר, איך אני שם אותו? אני כותב אותו קודם כל ב-General Purpose Register של MIPS, מעביר אותו לרגיסטר מספר 11 של ה-CP0, ועכשיו יש לי אינטראקציה שם. ויש עוד בעצם איזשהו רגיסטר של סטטוס שבכלל אומר האם המנגנון הזה פעיל או לא פעיל. בסדר? כן, כן. אם שווים, אז רק בודקים אם יש אינטראקציה, זה לא שקורה אינטראקציה. לא, אז עוד פעם, מה עושה? זה חומרה של CP0 עושה. חומרה של CP0 עושה אינקרמנט אוטומטי של קאונט, כל הזמן, רץ ברקע, וכל הזמן עושה קומפר. כל סייקל עושה קומפר. אם קומפר נתן לי תוצאה של שווה, היא מאפסת את הקאונט וקוראת לאינטראקציה. ולא תמיד יהיה? לא תמיד יהיה. נגיד אם הקאונט שלי, אם הקומפר שלי שווה ל-100, אז כל סייקל 100 יהיה לי, או כל יחידת זמן 100 יהיה לי אינטראפט. זה לא באמת עובד ביחידות של סייקל. בסדר? כן. אתה יכול לשנות את המטה שלך. כן. אבל מה שמערכת הפעלה תדאג לעשות זה כל פעם בעצם לשמור על הרגיסטר הזה שיהיה כתוב שם. מה שבגיד. בסדר? עוד שאלות? ובעצם שוב, המטרה זה לממש את המנגנונים שאני סיפרתי עליהם במחשבים נגיד רגילים על פני כדור הארץ, זה בעצם נועד למימוש של פרי-אמפטיב מולטי-טאסקינג. ואפשר לעשות עם זה גם כל מיני דברים נוספים. בסדר, אנחנו בדרך כלל רוצים שיהיה לנו טיימר במערכת, שמשהו בעצם ייתן לנו אינטראפט כל פרק קצוב. למשל, כן, למשל להעיף תוכנית שנפקע. זה מה שחשוב לעשות. בסדר, עוד שאלות?